אוקיי, עוד פעם רב. אדם שנעשה לו סתימה בצינור של השירותים. באסלה? או באסלה, או במטבח, והמים עולים למעלה, והוא מארח הרבה אנשים, זה יכול להיות בבית כנסת, זה יכול להיות בבית הערכה, זה יכול להיות בבית מלון, זה יכול להיות בבית שיש הרבה אנשים שמתאספים. והאדם הזה שואל שאלה יפה, האם אני יכול להזמין גוי שיעשה טיפול, שורש, יפתח את הסימפונות למעלה, למטה, מהצדדים, יעשה כל מה שצריך כדי כדי לפתוח את הסתימה. האם הדבר הזה הוא מותר או שזה אסור? אז אנחנו עכשיו בסך הכל הבאנו דוגמה נוספת לדבר יסודי שלמדנו כבר בכללים, ובכמה שבועות אנחנו לומדים את הכללים של אמירה לנוכרים בשבת. אז הפרי מגדים בסימן שין למדבר, פוסק סעיף קטן, משפצות זהב סעיף קטן ת', פוסק שצריך להסתכל על פתיחה של צינור בשבת, צריך להסתכל עליה בשבת, כאילו זה היה איסור דרבנן. אני מנסה להבין פשט בפרי מגדים, שכנראה הוא מתכוון לצינור כזה שהוא לא נסתם ברמה טוטלית, למשל. גם אם השירותים נסתם, תבואו אחרי לילה שלם, תראו שזה לאט לאט חלחל. זאת אומרת, הצינור עדיין מתפקד כאן כצינור, אלא מה? שהוא סתום, אז הוא לא הולך חלק, אבל הוא עדיין צינור. מכיוון שהוא עדיין צינור, אז זה לא שכשהגוי יפתח את את הסתימה, הוא יעשה פה כלי. הוא לא עשה פה כלי, כי גם הסתימה לא ביטלה את הצינור מלהיות כלי. ומכיוון שכך, זה נקרא איסור דרבנן. ואם זה איסור דרבנן, שבות ושבות במקום, איך נקרא לזה? במקום מה? במקום צער, צער גדול. שבות ושבות יכול להיות גם במקום כבוד הבריות. אם זה מדובר על שירותים, זה גם כבוד הבריות. אז בסימן שין י"ב, האדמו"ר הזקן מביא שהתירו איסור דרבנן מפני כבוד הבריות, בוודאי שהתירו שבות ושבות מפני כבוד הבריות. אז התשובה לשאלה שאני שאלתי, מותר להזמין גוי שיפתח סתימה, אפילו סתימה מכובדת ורצינית, ובלבד שאין לי ספק שהצינור עדיין צינור. אם מצובר שיכול להיות פיצוצים, משהו לא רגיל, אז פה הוא צריך ממש להחליף צינור, הוא צריך ממש לעשות עבודה שרברבית של שרברב, להחליף משהו, להחליף חלק. אז זה כבר, לא? זה כבר לא, כי זה עשיית כלי. פה עשיית כלי זה איסור דאורייתא. איסור דאורייתא אני לא יכול להתיר סתם. רק לשחרר, אז הכלי הוא כלי, אז זה איסור דרבנן, ובזה אני יכול להתיר. אם הוא סתום לגמרי, הוא משחרר, מה חיוב? אני משער, אני חושב כמוך, שאם הכלי הוא טוב, רק אני דוחף קצת, אז אפילו שיש שם איזה טיטול רציני שנתקע שם, זה עדיין לא סיבה שהכלי הוא לא כלי. אני אמרתי קודם קצת שונה, אמרתי אם עדיין המים מחלחלים, אבל זה היה הכל כדי להראות לכם שזה כלי, אבל בעצם אם הצינור הוא צינור, אני חושב שזה בסדר. ליהודי אי אפשר, ליהודי לא. אני עובר לכלל נוסף, דוגמה נוספת בהלכות אמירה לגוי. אמרנו אבל שבשינוי עברו. בשינוי יתרנו, כי זה הורדתי אותו לדרבנן. זה היה דרבנן, כבוד הבריות, אתה זוכר, כן? פומפה, בשינוי. זה למדנו בעבר, על יהודי כבר למדנו בעבר. שיהודי לפתוח סתימה בשבת יכול בשינוי. אבל גוי יכול לעשות בלי שינוי. בסדר, אבל אחרי הכל, האיסור הוא דרבנן, אני לא יוצר פה צינור, הצינור הוא קיים. אני אשחרר את הטיטול הפומפה. כן, רק משהו, הטיטול הוא לא ישחרר, לא. אבל אולי קצת נייר טואלט הוא יכול לשחרר, כן. פומפה יפה זאת. אה? אתה לא לחזות את זה בשינוי, זה לא... כן, בשיניים, טוב. עכשיו אני עובר לנקודה שנייה באמירה לגוי. שהיא נקודה חשובה ביותר. מזל טוב. מזל טוב. מה קרה? שפריץ? יאללה, בת. עכשיו טוב.
הנקודה השנייה היא, אני זוכר שישבתי פעם, היה יהודי בשם הרב, והוא עדיין קיים, הרב מורדכי שטרן. מי שמכיר פה בקהילה, יש הרב שפול שטרן. יש לו אח, קוראים לו הרב מורדכי שטרן. הרב מורדכי שטרן ישב פעם וסיפר לי, שכשהוא היה בחור, הוא למד בישיבה בחוץ לארץ, והרב פיניקוף היה מתוועד בליל שבת באריכות גדולה, ולפעמים היה נגמר לו המשקי. אז היה שם חנות של גויים ליד, שהיו באים ואומרים שקורף נגמר לו המשקה, אז מיד היה מוריד כמה בקבוקים, בלי לשלם, ואחר כך משלמים לו, כאילו זה... אז קודם כל סתם, זה קשור לשיעורים קודמים שלמדנו, האם אפשר לטלטל מהחנות עד לבית, אפילו על ידי הגוי. אז אנחנו דנו האם זה איסור דאורייתא, איסור דרבנן, כנראה שהם טלטלו, הם סמכו על הדעות שאומרות, שהכבישים המחוברים לרשות הרבים שעוברים שם 60 ריבו, הם לא דאורייתא. אבל היום לא מקובל, גם בקרון הייץ, היום לא מקובל לפסוק ככה, אבל לא ניכנס עכשיו לנושא הזה. אני שואל שאלה אחרת, ללכת לחנות של הגוי, ולהגיד לו שנגמר לי המשקה להתוועדות, ולבקש מהגוי שיביא לי בקבוק, ואני יודע שהגוי יוציא את העת שלו, וירשום קורף, וואן סמירנו. זה בעיה שלו, זה לא בעיה שלך. אבל לא... הוא יעשה מה שהוא יעשה, מה אכפת לי? הוא עשה את זה בשבילי, כדי שיזכור את זה בראש לי, לא אמרתי לו לרשום. רק רגע, אני רואה פה יש פה תלמידי חכמים כבר משהו. אתה צודק, אבל קודם כל, הכתיבה זה איסור דרבנן או איסור תורה? איסור תורה. איסור תורה. אז להגיד לגוי שיביא לי סמירנו, נניח שזה רק דרבנן, אין לי בעיה, כי זה... שבות דשבות, לצורך מצווה, כי החסידים יגידו שסמירנו בהתוועדות של מצווה, אז בטח זה מישהו בעיה, אז בואו נקבל את זה, אבל זה בסדר, זה שבות דשבות וכל מצווה. אבל הכתיבה שהגוי עושה היא לא, אני לא אכתוב בשינוי, אל תגיד לו תרשום, אני לא אכתוב בשינוי. אז זה נכון מה שאמר אלון, אמר יפה מאוד, אני מצידי שיזכור בעל פה. מצידי שיזכור בעל פה. מצידי שיזכור. אבל השאלה הגדולה מוריי ורבותיי, הגוי מבקש ממני את מספר כרטיס אשראי שלי. הוא מבקש, אני אגיד לו מספר כרטיס אשראי, ואני בן אדם שכמה שאני משתדל להיות חסיד, אבל כשנכנס לשבת אני עדיין זוכר את המספר בעל פה. האם אני יכול להגיד לו את מספר כרטיס אשראי? זה אני כבר קשה לי. זה בעיה של מה? זה כבר קשה. זה הבעיה של פה... אני אגיד לך מה הבעיה. מה מפריע לי? מפריע לי כי אם הגוי מבקש כרטיס אשראי, אז כאילו הוא לא רוצה למכור לי בלי שאני אתן כרטיס אשראי. נמצא שהטיקטוקים האלה הם לרצוני, או הכתיבה הזאת היא לרצוני. זה כבר לא שלא לרצוני, זה כבר כן לרצוני. היית תגיד הכתיבה שהוא עושה שם כתיבה דרבנן, אני מתקתק על ה... על המכונה, זה דרבנן, זה לרצוני, אבל זה דרבנן. אבל יש לי בעיה של מכך וממכר. כי ברגע שאני כבר אמרתי לו טיקטוק מספר וזה, ואלה מיד מחייבים את הזה, זה, איך אומרים ביידיש, צופי, זה יותר מדי מכך וממכר בשבת. כן, אז אני לא, את זה, כרטיס אשראי, לא. אבל אם אתה רק אומר לו קורף, הוא רושם, זה עדיין לא סיבה לעשות. נעבור עכשיו לנקודה שלישית באמירה לגוי. נראה לנו. אז מה למדנו פה? פה למדנו שאני יכול להגיד לגוי, וגם כאשר הגוי עשה איסור דאורייתא, אבל אני לא אמרתי לו לעשות את האיסור דאורייתא, והיה יכול להסתדר גם בלעדיו. לגיטימי. זה עוד בסדר. אבל הולך לגוי, נפנה את זה, ואמרתי, שמע, שאני בא אומר את ה... זה בסדר, כן, הם כבר יודעים. הם כבר יודעים שבאים חבר'ה של קורף, צריך להביא להם בקבוקים, הם כבר יודעים. הוא עושה כבר הכנות לשבת לפניכם. בטח. אתה יכול לגלגל לגוי, שמע, שאני בא אומר את הככה וככה, אז אני אומר ככה וככה. כן, בסדר. אין לי בעיה, כי זה איסור דרבנן, זה מותר. איסור דרבנן, במקום מצווה זה מותר. אני למדתי במהלכה, שאני יכול להגיד לגוי, לפתוח את המקרר, אני הולך להתייחס לזה, בסדר? בהמשך. הנקודה השלישית.
אדם שיש לו עובד זר בבית, היום זה כבר מצוי, עוד מעט שיבוא משיח, יהיו הרבה. אדם שיש לו עובד זר בבית, והעובד זר הזה רוצה להרים טלפון מהמכשיר הנייד או הנייח שיש לך בבית, לדבר עם החברים העובדים זרים שיש לו חברים פה בארץ, מהשיקון, מהעיר השנייה. הוא רוצה להרים טלפון ממכשיר טלפון שלך, שרשום על השם שלך, אבל פירוש, לא אכפת לך, כי לא עולה לך עוד סיפור, לא אכפת לך מהכסף של העניין. שאלה אם הוא יכול לעשות את זה בשבת בבית שלך. זו שאלה אחת. והשאלה השנייה, הוא רוצה לצאת בלילה לאיזה, אתה יודע, אלה יוצאים, הולכים רק לשתות, לאכול, אבל הוא רוצה לבוש חולצה יפה ככה, ושלא עם זה, הוא רוצה שיראו בחולצה איך יש לו כזה, נו, כזה, הוא בניקוי יבש, שהם עושים לך כזה, רואים את הכפלים ככה מדויק, אז הוא רוצה לגעץ את החולצה. שבת. בשבת, אבל אין לו מגעץ. אז הוא רוצה להשתמש במגעץ שלי. אני היהודי, יש לי מגעץ, הוא יכיר את כל הבית שלי כמו הכף יד שלו. הוא יודע איפה המגעץ נמצא, הוא מגעץ לי ביום חול. עכשיו הוא רוצה להוציא את הקרש גיעוץ, ולהוציא את המגעץ, לגעץ לעצמו חולצה, בשביל כול לפני אנחנו משחררים אותו שבת, שיהיה לו חופש, למען ינוח שורך וחמורך. אז אנחנו רוצים שיהיה לו... כי יהודי מוזר שמידה טוב. שמידה כסף, אין בעיה, הוא יכול לדבר בטלפון, אין לי שמידה כסף. אתה לא מחויב לשמידה כסף. מוירי ורבו ישי, אני אומר לכם שמשהו פה לא תקין במה שאתם אומרים. משהו פה לא תקין. בשולחן ערוך של אדמו"ר הזקן כתוב, א', כלל ראשון, אם הגוי יעשה בבית שלי, בכלים שלו, אין בעיה. פה, זה ריש, ריש עין וב, אני פשוט מדבר על אמירה לגוי, והכל אני מכניס פה. ריש עין ד' סעיף וב, כשהגוי, סעיף ד' סליחה, עין וב ד' כשהגוי עושה בכלים שלו, במגעץ שלו, בבית שלי, אין לי בעיה. כשהוא עושה בכלים שלי, בבית שלו, היה פה תלמיד חכם שאמר פה אין שביטת כליו. בכלים שלי, בבית שלו, גם כן מותר. כלים של... וואו, איך זה קרה לי? כלים שלי בבית שלי אסור. אומר אדמו"ר הזקן מפני מראית העין, שין ה' סעיף למד ד'. אם אני מקנה לו את הטלפון, הטלפון... אתה באמת מתכוון לזה ברצינות? כן, מקנה לו שבת. אני אומר לו שאתה מתבקש היום בשבת. מקנה לו מי כנגידת שבת, זה שבת הטלפון. אבל מה הבעיה? בוא רובן, בוא נתעמק. מה הבעיה שעשו? מראית העין. זה בבית שלך. זה בבית שלך. וזה הכלי שלך. רגע, אבל הוא יוציא מהמגעץ את הארון את המגעץ שלו, כבר לא יהיה מראית העין, ככה גזרה תורה. הוא יוציא מהארון השני את המגעץ שלי, יש מראית העין, כך גזרה תורה. ועשית ככל אשר יורוך. כן, יש פה דבר עדין, יש פה דבר עדין, שברגע שהוא עושה את זה בבית שלי, עם הכלים שלי, גזרו על מראית העין. אם אני קונה לו מגעץ, אז אני יכול לקנות לו מגעץ, זה מגעץ שלך להתקעץ את בו. כן, זה אפשרי. אבל מה אם לא תכונן? אני קניתי לו את המגעץ לשבת משבת, מה הבעיה? אני אומר. קודם כל, אני רוצה רגע לענות לאלון. ומה אם לא תכונן? שנייה, רובן, שנייה. ומה אם לא תכונן? אתה נתת לו מגעץ מתנה? רובן, מה אם לא תכונן? הרי אתה... מה שמעסיק אותו זה לא תכונן, מה זה? אתה לא חושב על זה. לא, גם מתנה סתם. לא תכונן זה לאו שבכללות, אתם יודעים כמה פירושים יש ללא תכונן, לא תיתן להם חן, לא תאמר כמה נאה גוי זה, לא תכונן לא תיתן להם חנייה בקרקע, לא תכונן לא תיתן להם מתנת חינם. זה כמה וכמה פירושים של חז"ל. בטח שאסור. אבל אני אפתור לך את הבעיה. הגוי הזה שנמצא אצלך בבית, ברגע שתיתן לו מתנה אז הוא יעבוד יותר טוב.
אז זה כבר לא כל כך בחינם. אני מבין שזה כבר לא כל כך בחינם. אבל מראית עין יש כאן. אז רובן שואל שאלה שמראה שיש לו ניצוץ נשמה של רב ירמיה. הרגל אחד בתוך החמישים אמר, רגל אחד מחוץ לחמישים. מה יהיה אם אני לוקח את המגיץ שלי ואני מקנה לו אותו לפני שבת? יכול להיות שזה יהיה מותר. לא יודע, לא עיינתי בזה. אולי זה יהיה מותר. אבל כל שבת מחדש תצטרך לעשות את החוך מלא הזה. כל שבת מחדש. איך אתה מקנה לו? כל שבת מחדש. פשט. כל שבת מחדש אתה מייחד אבן להחזיק את הדרך, כל שבת מחדש אתה מייחד אבן. יש לי כבר אבן קבועה, יש לי אבן קבועה. לזרוק אותה לגבולות שבת. אז חלק מהחלום של השבת זה לקחת אותו במגעץ. אבל כל זה בנוגע לגיוץ חולצה במגעץ. אבל כשאני לא מדבר על גיוץ חולצה, אני התחלתי את השאלה שלי לדיבור במכשיר טלפון. והאדמו"ר הזקן מחדש חידוש גדול, אדיר ונפלא בקונטרס אחרון, שבסימן ריש נון ב' סעיף קטן א', בדיבור המתחיל ועיין, שאם גוי מדליק נר או מדליק מדורה ביום חורף, והוא הדליק אותה לעצמו, בבית שלי מותר. מחדש שם אדמו"ר הזקן חידוש שרק הוא חידש אותו. שכיוון שבנר ובמדורה נהנים על המקום, על המקום, תוך כדי שאתה מדליק על המקום, ניכר הדבר שזה בשביל הגוי, הוא עשה את זה בשביל עצמו. אז כיוון שזה ניכר, בזה לא גזרו מראית העין של שין אי סעיף למדלת. ומכיוון שכך, מותר לי לתת לו להדליק את האור בשביל עצמו וגם אני נהנה, או בשביל עצמו להדליק את המדורה וגם אני נהנה, כי ההנאה שלו היא מיידית, ואף על פי שהוא משתמש בעצים שלי, כלים שלי, הוא משתמש בנר שלי. בבית שלי. בבית שלי. מותר. כי ההנאה לה מיידית. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, תענו לי, לא יודע תשובה. אתם תענו לי, מה עם הטלפון? אני אשאל, כל זה אני הובלתי אתכם כדי שתגיעו לטלפון. מה עם הטלפון? רואים שזה לעצמו. אני לא יודע אם יש איזה קשר. אתם ראיתם פעם גוי מדבר בטלפון שבת? אבו! צועק שעה בטלפון. מישהו יכול לחשוב שהוא עושה את זה בשביל בעל הבית? לכן אני חושב שהטלפון זה כמו האור, זה כמו המדורה. אבל הגיוץ... כשלוקחים חולצה ומגעצים... לא באותו רגע ניקר. לא באותו רגע ניקר. רק כשזה עלם זה ניקר. אז מה אתה נראה לחולצה של הגוי? טלפון הרב לא פרקטי, טלפון יש להם, כל אחד יש לו שתיים. כמו הדוגמה שמיים בשולחן ההוא, אני יודע, גוי, מדברים, מלאכה שעושה בבית, דברים שאתה יכול לחשוב שזה של יהודי. אדם, גוי מגייס את החולצה שלו, בציציות. האדם לא הולך לבדוק מה שנקרא בציציות. רואה כל השבוע את הגוי עומד על הקרש גיוץ ומגייץ, אז מה הוא יודע? שהוא מגייץ בשביל היהודי. עכשיו הוא רואה אותו מגייץ חולצה, אז דווקא עכשיו הוא יגיד שזה שלא. אדמור, אז קודם אתם כלל. אתה הולך עם הכלל, אז אתה משוחרר מדילם. הכלל הוא זה שאם זה באותו רגע שהוא עושה, זה ניכר, לא יכול מישהו להתבלבל, אז אין מראית עין. אבל אם באותו הרגע יכול להיות מישהו שיתבלבל, זה בעיה. צריך להיות עם קוטון את הרב, אז צריך להוריד לו את החולצה, אבל זה לא יעזור, משום שמראית העין לא פותר אם אני תולה שלט ומסביר בשלט מה זה. מראית העין זה משהו יותר תורני. ועשית ככל השבוע. אתה עלה על המקום, זה נראה שהוא עושה את זה בשביל עצמו? זה היה. וכי בעיקר שעושה את זה, זה נגמר שנר, זה נגמר? נר? נר, כן. זה בעיקר שזה סבירה לעצמו? כן, כי הוא הדליק, והיה בשביל מה הדלק, אתה רואים שהוא הדליק בשביל קבוצה קטנה? מיד בהדלקה רואים את זה. איך זאת אומרת, בנה אני נהנה, אני יכול להנות אותי, בטלפון אני נהנה. הוא נהנה. לא, השאלה היא איך אני משתמש בכלים, איך אני מאפשר לו להשתמש בכלים שלי, בבית שלי, בשבת. זה הבעיה. יבואו ויגידו שהוא עושה את זה בשבילך. הוא יתקשר עכשיו בשבילך, להזמין לך איזה בירה או לא יודע. אבל אם זה טלפון, לא נראה, לא ניקה, יש מקום להכר בטלפון. טוב, אז אנחנו עברנו, צלחנו את הדוגמה השלישית. נעבור לדוגמה הרביעית. כן, הוא רוצה לשאול שאלה. מה, אני מתלם עליו?
כן.